אנחנו בסייעתא דשמיא נקרא פרשת וירא. כולנו מכירים את הסיפור עם אבימלך ושרה. אברהם אבינו הגיע, ואבימלך שולח שליחים לשאול מי זאת שרה. אברהם אבינו אמר אחותי. אבימלך לוקח אותה, ואבימלך מגיע אליו הקדוש ברוך הוא בחלום ואומר לו, הנך מת על האישה אשר לקחת. אומר אבימלך, הגוי גם צדיק תהרוג. הלא הוא אמר לי, אחותי, אבימלך צדיק וחסיד. מה אמרו לי? אני שאלתי בתמימות, אמרו לי לא אשת איש, היא פנויה, לקחתי אותה. ואז כשהוא בא להגיד את זה לאברהם אבינו, הוא אומר לו, מה ראית כי עשית את הדבר הזה? למה אמרת שאחותי? עונה לו אברהם, כי אמרתי רק אין יראת אלוקים במקום והרגוני על דבר אשתי. רש"י הקדוש מסביר, אכסנאי שבא לעיר, על עסקי אכילה ושתייה שואלים אותו, או על עסקי אישה שואלים אותו? זה גמרא במסכת מכות. הגמרא שם מביאה, שאברהם אבינו אמר לאבימלך, כשבן אדם מגיע עם אשתו, מה הדבר ראשון ששואלים? יש לך איפה לישון? מה תאכל? מה אתם דבר ראשון שואלים? אשתך, זה אחותך? ככה הגמרא אומרת, אבל זה פלא, מה רש"י מכניס את זה פה לפסוק? מה זה קשור לפסוק? פסוק כתוב שאמר לו משהו אחר לגמרי. רק אין יראת אלוקים במקום והרגוני. לא קשור לאכסנאי שבא, מה רש"י מכניס את זה פה? תשמעו רבו ישי. סוד ויסוד. סוד ויסוד. רבי יונתן אייבשיץ, גאון הגאונים, מספרים שפעם מתווכח עם איזה פילוסוף, האם אפשר לאלף חיות? אותו פילוסוף טען שכן, רבי יונתן אייבשיץ טען שלא, סיפור ידוע. והנה אותו פילוסוף החליט להראות לרבי יונתן שכן זה שייך. אחרי למעלה משנה עשה סעודה, הביא את הקיסר, רבי יונתן, כולם הגיעו, והנה מגיע המלצר הראשי. מי המלצר? חתול. חתול עומד ככה ומגיש לכולם, מסתובב. חתול רואה את הבשרים, רואה, לא נוגע בשום דבר, מבהיל. רבי יונתן רצה קצת לחשוב מה לענות. היה לו קופסה של טבק. אז הוא פתח את הקופסה, ומאותה קופסה יצא עכבר. העכבר הזה רץ, והנה החתול עזב את כל המגש, זרק את הפפיון, ורץ אחרי העכבר. רבי יונתן כבר לא היה צריך להסביר שום דבר. התשובה כבר הם ראו בחוש. אפשר הכל לאלף, אבל אי אפשר לשנות. אומר אבימלך, אני בתום לבבי, בסך הכל שאלתי. אומר לו אברהם אבינו, אתה יודע לאלף את כולם כזה יפה. איזה אנשים נאורים, דמוקרטיים, מאירים פנים, כל אחד תשאל אותו מה שלומך, איך אתה מרגיש. אבל פתאום שזה הגיע אליך, תגיד לי, זה אשתך או אחותך? כמו בהמות, כמו בהמות. מה ההבדל בין אדם לבהמה? למה בהמה היא לא יכולה לשנות ואדם כן? דבר אחד, יראת אלוקים. יהודי שאין לו יראת שמיים, הוא יישאר בהמה. כמה שהוא ייראה לך נאור, וזה הכל צביעות. זה בדיוק כמו אותו חתול שהיה מאולף, אבל הטבע שלו נשאר אותו טבע. ולצערנו הרב אנחנו רואים את זה היום בחוש. רואים בחוש כל כך הרבה אנשים שכביכול כלפי חוץ, איך אבא היה מספר על אימך שמם, הגרמנים הארורים, כלפי חוץ
הם היו האנשים הכי מסודרים, הכי נאורים. יש תמונה שרואים איך שגרמני מאכיל בת יענה, וליד זה גרמני שרוצח אישה הרה. זה הגרמנים ממח שמם. כלפי חוץ היו נאורים, מסודרים, רחמנים, רחמים על בת יענה. אבל אלה הרוצחים הכי גדולים. רק אין יראת אלוקים, אומר אברהם אבינו. רק אין יראת אלוקים והרגוני. כשאדם אין לו יראת שמיים, אז יש את התאוות. ברגע שהתאוות טיפ-טיפה גוברות, הוא שוכח את הכל. הוא לא רואה שום דבר. וזה הפרשה שלנו, לוט. לוט זה אחד הפלאים שלא מבינים מה קורה איתו. מצד אחד, ולוט יושב בשער סדום. אותו היום אומר רש"י הקדוש, מינוהו שופט עליהם. הוא הפרקליט הראשי, היועץ המשפטי, לא יודע מה יש יותר, אבל הוא היום השופט. נו, והנה זה פלא, מגיעים אורחים, אדוני, וישתחו להם. רוצה להכניס אורחים עד כדי שהוא סיכן את עצמו. הוא ידע שהשכנים שלו לא בדיוק ישמחו עם זה, והוא ידע שהם יגיעו, היה לו תוכניות מסודרות. מסירות נפש. אבל מצד שני בפרשה, בתחילתה, מה כתוב על לוט? וירא את כל כיכר הירדן. אמר לוט, וייסע מקדם, אומר רש"י הקדוש, מקדמונו של עולם, אי אפשי לא באברהם ולא באלוקיו. מה הולך פה? מצד אחד, מסירות נפש למצוות, מצד שני, אי אפשי בהשם באלוקיו. זה היסוד. חז"ל אומרים, לתאווה יבקש נפרד זה לוט. לוט! עושה מצוות, חסד! עד שיש לו איזה תאווה, פתאום הוא ראה את סדום, ראה שמה, תענוגות העולם הזה, אי אפשי לא באברהם ולא באלוקיו. לתאווה יבקש נפרד זה לוט, זה אבימלך, זה אומות העולם, אנחנו רואים, אומות העולם. אם אין יראת השם, אם אין יראת אלוקים, יותר מזה. כשאין יראת אלוקים, הראש מעוות. אדם יכול לעשות דברים הכי חמורים, והוא מבין שזה הדברים הכי טובים. תראו את סדום. אנחנו חושבים שסדום, זה היו, התורה אומרת, ואנשי סדום רעים וחטאים להשם עד מאוד. אבל במדרשים, תראו, דבר מבהיל. אנשי סדום, היה להם אידיאולוגיה. הם לא סתם לא הכניסו אורחים. לא, הם אמרו, תשמע, אם ניתן לאורחים, לנו לא יישאר. היה להם הסברים שאם נביא אורחים שכל הזמן יאכלו על חשבוננו, אנחנו דואגים להם. איך הם יחיו? תפסיקו לבוא לקבל צדקות, לכו תעבדו. הם היו נאורים. הם רוצים לדאוג. מה אתם חושבים? גם היום יש כל מיני רשעים ארורים. דואגים לציבור החרדי, דואגים לכולם, חס ושלום. הפוך, אנחנו רוצים לדאוג לכם. זה היה אנשי סדום. הכל היה כביכול, כלפי חוץ. אבל מה האמת אומרים לנו? חז"ל הקדושים, אומרת התורה, ואנשי סדום רעים וחטאים. זה אבימלך, זה לוט, זה סדום. הכל מסתכם בדבר אחד. רק אין יראת אלוקים והרגוני. כשאין יראת השם, אין דעת תורה, הכל הפוך. חז"ל אומרים על לוט, חסד לאומים חטאת. לוט עשה חסד. אמר להם, קחו את שתי הבנות שלי, הננה שני בנותיי. פושע רוצח, זה חסד. אבל ככה הוא הבין בראש העקום שלו, כשאין יראת השם, הכל עקום. השבוע כולנו יודעים, היה, אסור להזכיר שמות, אבל כאלה שהלכו, פרסמו נגד החיילים, נגד כל העולם, נגד כולם נגדנו. למה? עשו איזה מרוע חס ושלום, מה פתאום? זה חסד לאומי, הם רצו לדאוג לחיילים, רצו לדאוג
לעם ישראל. אבל זה כשאין יראת אלוקים והרגוני. אתה יכול לרצוח ולחשוב שאתה עושה חסד. אתה יכול לגנוב, אבימלך, אישה לבעלה ולחשוב, אני צדיק וחסיד. רק אין יראת אלוקים והרגוני. זה היה הסדומניקים. אנשי סדום, רעים וחטאים להשם עד מאוד. השם יזכנו להידבק בתורה, אמן. לזכות ליראת שמיים טהורה, וככה לזכות להינצל מכל המרעין בישין, שנזכה לגאולה השלמה במהרה, אמן ואמן.